למותו. עכשיו אנחנו באילת שוב עם סיגל גפני. מזג אוויר לסוף השבוע באילת בטוח ומעולה. בוקר טוב, כמו שאתם רואים, המרתון המדברי אילת ממשיך כאן, ואני נמצאת כאן עם משפחת גורדון ועם לורנס גורדון, שלא תאמינו, היא סבתא ל-14 נכדים, רצה מרתון ובכלל הרבה מאוד מרוצים בעולם. בוקר טוב, לורנס. בוקר אור. רגע, כל השבט הזה פה כולם רצו? כולם רצו, גם אתמול וגם היום. מי הכי צעיר פה שרץ היום? בין 2.5 שנים, עומר, הוא רץ 2 קילומטר. טוב, אז כמו ש... אתם רואים, יש פה הרבה מאוד ילדים. רגע, אני חייבת שאלה, מה עדיף, בית ספר או מרתון? מרתון! טוב, זה מה שנקרא שאלה רטורית, כן? אבל אתם רואים פה כולם רצו... יואב חושש שזו מחלה מדבקת. לא, זה השאלה ששאלת עכשיו, זה כמו שאלת השטן. מה עדיף, בית ספר או מרתון? כן, נכון. לגמרי, לגמרי. אבל כמו שאתם רואים, יש פה בכל הגילים, וכולם פה רצו. אפילו יש לנו פה את סידני שרצה. נכון, שלום, שלום. רצתי 5 קילומטרים. 5 קילומטר, ילדת לפני? 3 חודשים. 3 חודשים, טוב, כל הכבוד. בקיצור, כולם יכולים, וזה מאוד מזמין. תודה רבה. לורנס, תודה רבה. בבקשה, בבקשה. תודה לכולכם, והרבה מאוד, הרבה מאוד שמחה כאן, כמו שאתם רואים. מזג אוויר מושלם. בהיר עד מונן חלקית, הטמפרטורות עולות, אנחנו אפילו לקראת מזג אוויר חם מהרגיל, אז הטמפרטורות במגמה הדרגתית, יותר לקראת אמצע השבוע כבר הטמפרטורות יהיו מעט גבוהות מהרגיל, אבל בהמשך כבר זה מסתדר, זה מתמתן, אז ככה הרבה מאוד שינויים עדיין של עונת מעבר, של הסוף שלה, אבל הסימן הוא בסוף השבוע, גם תחילת השבוע, התחממות ומזג אוויר בסך הכל נוח, כאן באילת, פשוט תענוג, במיוחד למרתון. לא יכול להיות טוב יותר מזה, ואני מחזירה לכם את השידור. כאן עדיין ממשיכים לשבור שיאים. תודה רבה, סיגל.